זה התחיל שקודם כל רצו שכל היהודים בתעודת זהות שהיה להם היה צריך להוסיף האות יוד שכל אחד יודע שהם יהודים. אחר כך לקחו את הטלפונים של היהודים, אחר כך לקחו את האופניים של היהודים. אז אני הלכתי ברחוב ורציתי לשתות כוס קפה בבית קפה, היה כתוב חן תוכן כפור יוד, זאת אומרת אסור לי להיכנס. ואני רציתי לטייל בפארק ציבורי, חן תוכן כפור יוד, אסור ליהודים.